Culture Buzz Shalom. My name is Naeem Araidi. I live in Galilee Magar. I was born there, but I live now in Oslo, Norway. I will read my poem and many nations. Viguyim Rabim. Viguyim Rabim in Haruli Sham. Vani binihem hiye Adam, Shisali Adam, Shir. וחיטטו לאיתם חרבותם לעתים. לעתים יישאו חניתות, לעתים יישאו מזמרות, ואני אהיה ביניהם אדם שיישא לאדם שיר. אויבים הם לפעמים חברים, וגבורת הסוסים בזכות פרשים. חיילים המתים במלחמה לעולם להיו חללים, וכל החיים בשלום בזכות המוות העיון. משוררים בחייהם ומותם משוררים הם, ואני ביניהם אהיה אדם שיישא לאדם שיר. כינורות אינם חמים לעולם, שמעולם אינם לבדם, ובקיץ כשחמות האבנים רוח להן ואולי דם. האדם טועה לפעמים, וכועס ורוגז ומגדף, ואולם בשכוח השערה ישכח ויאמר להדם. ומנגינות אחרות ינגן, ואני אהיה ביניהן אדם שיישא לאדם שיר.